כשאתה אחראי על הביטחון, אין מקום לפשרות. בין אם אתה מגן על יישוב, מתקן רגיש או מפעיל יחידת סיור ניידת, אתה צריך מצלמה שתאפשר לך שליטה מיטבית בשטח. הכירו את עמדת התצפית המודולרית מבית אידיס, יצרן המצלמות המוביל מקוריאה. זום אופטי כפול 36, אופטיקה ברמת איכות הגבוהה בשוק עם עדשה שמגיעה ל-256 מילימטר, רואה רחוק, חד וטוב יותר. המצלמה מצוידת בחיישן בטכנולוגיית ניר אינפרארד, המותאם במיוחד לאזורים חשוכים עם תאורה מוגבלת. המצלמה כוללת מנוע אנליטיקה מובנה ברמת Deep Learning, לזיהוי אובייקטים במהירות ובאמינות מרבית. לאחר גילוי אובייקט, המצלמה עוקבת אחרי האיום בזמן אמת ללא צורך בהתערבות אנושית. באמצעות חיבור מובנה ל-Outwatch ניתן לקבל התראות בפוש לנייד בזמן אמת. גשם, בוץ או אבק, המצלמה שומרת על עצמה. מגב מובנה מנקה את העדשה בכל תנאי מזג האוויר. שליטה מהירה ואינטואיטיבית מהמחשב או באפליקציה בנייד לשליטה על המצלמה מרחוק או לצפייה בהקלטות. המערכת משווקת על ידי סנסוגארד בשלוש תצורות. מצלמה להתקנה קבועה באתר עם תשתית. מערכת סולרית סלולרית עצמאית. ערכה ניידת לפריסה מהירה בשטח. עמדת התצפית של אידיס, מצלמה אחת, שליטה מוחלטת. צרו קשר לתיאום פגישה והדגמה.